היית בשבילנו, אוי מראה נורא עולם, בכל דממה פתאום הלכת, והדור הוא מיותם. אשרנו שזכינו רק לחיות בדורך, עכשיו קשה וגדול הצער, את הטוב שלך לא נשכח, את תורתך איתנו ניקח. מרן ראש הישיבה, אור העולם, מקור של תורה, כה רבים הספרים שחיברת, למדנו מהי סברה, חוכמה, פשטות, ענווה, והאמת שמאירה, עוד נזכה בתחיית המתים לגאולה.